אז אנחנו עכשיו צועדים לכיוון פתח המערות שנוצרו בגלל הלבה. הילדים כבר הולכים עם הקסדות על הראש. כן. זה לא שורשים של עצם? יורדי, חכה לאב שנרד אנחנו כמשפחה. אילי וקאי, בואו, ניתן להם לעבור. מכאן המעבר, זה נראה שיש מדרגות. חבר'ה, יש מדרגות. כל השם. יאללה. אני רוצה שתלבשי את הז'קט שלך עוד מעט. זה שעליי, טעות השירי עלייך. תעשה שלום אילי. קאי, אילי, תסתכל עליי, אילי. הוא מדליק לנו את האור, תמשיכו ללכת. Have a seat front of the left wall. לשבת מול הקיר השמאלי. וואו. וואו. איזה יופי. כן, תסדברת. אני מסתכלת על הדרך. התורה זה חלק. מאמא, next, and you as well.